בראשית היא הצגה של בני נוער יהודים וערבים מכל רחבי הגליל, הפועלת במסגרת פעילות עמותת בראשית לשלום. כל הרעיון שלה והחזון הזה של בראשית לשלום נולד בתקופת אינתיפאדה, כשהרגשנו שהדרך היחידה לקרב שונים זה יהיה דרך אומנויות. ואז נולדה הלהקה ארקובלנו. אצלנו יש מכל התרבויות, יהודים, נוצרים, מוסלמים, צ'רקסים, דרוזים, וזה מה שאנחנו רואים בלהקה הזאת. Tú is better than one. فيش حدا أحسن من حدا. במהלך ההצגה נאמרים אך ורק 5 משפטים בעברית ובערבית. אין מקום בטוח, אפילו לא הבית שלך. אנחנו עושים את זה, מעבירים את זה בדרך תנועות. התנועות זה, כל העולם יבין את זה, עם מוזיקה גם. ההצגה שלנו נועדה להראות לאנשים בעצם שאנחנו יכולים לחיות ביחד, בלי הבדל של דת, תרבות, שפה. אנחנו יכולים למרות הכל לחיות בשלום ולהראות את זה לאנשים שזה אפשרי, שאנחנו יכולים. בעוד כחודשיים יגיע האפיפיור בנדיקטוס ה-16 לביקור בארץ, וקבוצת התיאטרון הוזמנה להופיע בפניו. מה שלנו כקבוצה זה דבר ענק, כאילו אחד האנשים החשובים ביותר בעולם, ויש אצלנו הרבה חבר'ה שהם נוצרים, ואנחנו מכבדים את זה שהוא בן אדם שהוא חשוב להם, שהוא מסמן הרבה עבורם, ובגלל שהוא מסמן הרבה עבורם, הוא מסמן הרבה עבורנו. מרגש אותנו הרבה, וזה אומר לנו שכאילו אנחנו מרגישים שאנחנו מצליחים להעביר את ההצגה. כאילו אנחנו צריכים לנסות לעשות שלום. אני חושב שעצם זה שהסכסוך היהודי-ערבי זה פשוט שלא מכירים אחד את השני. הרבה פעמים בישראל אנחנו מדחיקים את כל זה. פה הכתובת היא על הקיר. פה אומרים או שאנחנו ביחד או שאנחנו לא נהיה. קשר ביני לבין כל החברים שבתיאטרון זה קשר מדהים. כאילו זה קשר, לא יכול להגיד לך כמו של אחים בדם, אבל זה קשר של חברים ממש קרובים שבאים לבקר אחד השני יותר מפעם אחת או פעמיים. אני חושב שמפגשים, או עניין בכלל שהתקשורת תראה חוץ מהצד של המלחמה, להראות עוד צדדים. ברור לי שזה לא דבר שאפשר לעשות אותו מיד ועכשיו, אבל שמשהו שזה הפתרון בעצם.